כתוב 9:05, שעה שנייה של סדר יום. תכף נדבר על ההוצאה לפועל. ההוצאה לפועל באופן פרטני, מקרה אחד ספציפי של חוב, לתאגיד המים, חוב שתפח, ואז ברגע שההוצאה לפועל מגיעה ועורכי הדין של ההוצאה לפועל, או שמייצגים אותו, או שעובדים מטעמה מגיעים, אין לדעת איך זה יסתיים. העמלות שעורכי הדין גובים, חוסר הידוע שלהם, חוסר השקיפות, העובדה שאתה בכלל לא יודע כמה החוב שלך, למה הוא תופח, איך הוא מגיע לכאלה ממדים, ולאן בעצם הולך הכסף, כמה מהכסף הולך בעצם למי שאתה חייב לו את הכסף, וכמה מהכסף הולך לעורכי הדין. וכמובן כל זה מצטרף לדוח מאוד חמור של מבקר המדינה על ההוצאה לפועל, על שורה של טעויות מאוד קשות לרעתם של החייבים כמובן. כך תופיע חוב של 40,000 שקלים ל-2,000,000 שקלים בתוך חצי שנה. מספרים בלתי נתפסים. תכף תדבר כאן עם מיקי פלט בכלכליסט, נזכיר את עיקריו של הדוח. יהיה כאן תומר מוסקוביץ', הוא מנהל רשות האכיפה והגבייה, ונשמע מהרב סיגל אשר, מנהלת מרכז הזכויות של רבנים למען זכויות אדם בחדרה, על המקרים שהם מטפלים בהם. מקרים שבלעדי העזרה שלהם, אותם אנשים שנמצאים מול רשות האכיפה והגבייה, פשוט טובעים, טובעים בתוך הבור של האובדן הכלכלי. וגם נדבר על אגתה קריסטי הדור הבא, אם תרצו, סופי הנה, מנסה לתת חיים חדשים להרקול פוארו, הבלש הבלגי הנפלא של אגתה קריסטי, רצח בראשי תיבות, כך נקרא הספר שתורגם זה לא מזמן לעברית. האם זה עובד, אגתה קריסטי החדש? נדבר כאן עם אסף אשרי, שהוא עורך ספרי המתח של כנרת זמורה ביטן. כל הדברים האלה עדכונים חדשותיים ככל שנדרש אליהם, יום שני בשבוע, שעה שנייה, לפני הכל, עדכון תנועה ראשון. שלום, בוקר טוב. שומעת אותנו? כן. יופי. שלום, מיקי פלד? כן. אתה שומע אותנו? אני שומע אתכם קצת חלש. קצת חלש. טוב, אנחנו מאוד מקווים שאתה תשמע אותנו יותר טוב. בואו ננסה שמיקי ישמע אותנו יותר טוב כדי שיוכל לשמוע את השאלות. בואו נדבר קודם כל לדוח, נזכיר אותו. הוא התפרסם לפני כמעט שבועיים, אבל הדוח הזה מזכיר לנו את המציאות היומיומית שרבים מהחייבים להוצאה לפועל נמצאים בתוכה, והליקויים של כל הדבר הזה שנקרא הוצאה לפועל. תזכיר לנו. כן, הדוח הזה, אם אני צריך לסכם אותו במשפט, הוא מזכיר לי את חלק משיר של מאיר אריאל, שכמו שצחקנו ככה לו בחינוך כבר שנים. כמעט כשקוראים אותו זה נשמע כמו איזה מעשייה של חכמי חלם, אבל אז אתה נזכר שזה מדובר פה על חיים של אנשים, על בור של חובות, על טעויות הקלדה שנראות כמעט בלתי נתפסות. תיארת בפתיח את החוב שתפח מ-40,000 שקלים ל-2,300,000 שקלים. הוא תפח בגלל שהריבית שהוא נשא היא ריבית של 10,000% בשנה. אין דבר כזה, אין דבר כזה. גם בשוק השחור הכי שחור אין ריבית כזו. יש לנו חוב אחר שנפתח שרשות מקומית פתחה לחייו שנשא ריבית של 195% בשנה. כלומר, עכשיו, יכול לבוא ראש ההוצאה לפועל ולהגיד, ובמידה מסוים שצדק, רבותיי, אלה טעויות אנוש. זה קורה, זה מצער מאוד, אבל אלה טעויות אנוש. אבל זה לא מה שמבקר המדינה מצא, זה בסך הכל הפיקנטריה שאנחנו שמנו בכותרות. מה שמבקר המדינה מצא, זה טעויות מבניות. 40% מהתיקים שנפתחו, נפתחו עם טעויות, עם ליקויים, שהליקויים האלה אחרי זה גוזרים ריבית גבוהה יותר וחוב גבוה יותר לכל אורך חיי התיק והחוב הזה. מבקר המדינה, אגב, אפרופו החוב של 40,000 שקל שתפח, אחת הסיבות שהוא תפח זה לא רק הריבית, אחת הסיבות שהוא תפח זה שכר הטרחה של עורכי הדין של הבנק בסך 57,000 שקלים. כלומר, שכר הטרחה של עורכי הדין של הבנק שפתחו בשמו את התיק לחייב בהוצאה לפועל, גבוה יותר מהחוב של אותו חייב לבנק. שזה דבר שאנחנו תכף נרחיב עליו, אותה סוגיית שכר הטרחה לעורכי הדין, תפקידם של עורכי הדין, האינטרסים. אתה לא שומע אותי? אתה שוב לא שומע אותי? לא ממש. טוב, אז בואו נעשה כך שמיקי פלד יוכל לשמוע אותי. ונגיד שוב שלום לסיגל אשר, הרב סיגל אשר, מנהלת מרכז זכויות של רבנים למען זכויות אדם בחדרה, שלום. שלום. איזה מקרים אתם פוגשים? אני יכולה לספר את סיפורה של אישה שהגיעה אלינו ממש לאחרונה, לפני החג,
אישה שיש לה חוב לחברת לתאגיד המים של חדרה, למי חדרה, היא הגיעה להסדר תשלומים מול ההוצאה לפועל. האישה חיה מהבטחת הכנסה, כלומר באמת חסרת יכולות, עם מגוון בעיות רפואיות, הגיעה להסדר תשלומים ומשלמת את החוב שלה באופן סדיר מדי חודש בחודשו. היא חוסכת לחם מהפה שלה, וזאת לא סתם אמירה, כדי לשלם את החוב. והנה, לפתע, היא מקבלת, היא הולכת לבנק כדי להוציא כסף שאישה שמכרה שלה תרמה לה, שהיא יודעת מה מצבה, והיא תרמה לה כסף כדי שהיא תוכל לקנות את צורכי החג. היא הולכת לבנק והיא מגלה שהיא לא יכולה להוציא את הכסף הזה, מכיוון שהוטל על החשבון שלה עיקול על ידי אותם מחדרה שלהם היא משלמת. שהיא כבר בהסדר חוב מולם, היא כבר עשתה הסדר חוב מולם. היא עשתה הסדר חוב, לא מולם, מול ההוצאה לפועל. Okay. היא משלמת את החוב שלהם, אבל היא הגיעה להסדר אחרי התשלומים מול ההוצאה לפועל. מה שלא מפריע למשרד עורכי הדין להמשיך בהליכים נגדה. שזה מצב בלתי נתפס, הרי החייבת משלמת את החוב שלה. מדוע לעשות לה חיים קשים? בשיחת טלפון עם משרד עורכי הדין, הם אמרו שהם יכולים לעשות את זה. כלומר, יש פה משהו שהוא... משרד עורכי הדין אמר לכם שלמרות שהחייבת הגיעה להסדר מול ההוצאה לפועל, הם יכולים להמשיך ולהקל את החשבון. כן, הם אמרו לי, אם היא הייתה מגיעה להסדר מולנו, אז אנחנו מול משרד עורכי הדין, כלומר, החייבת האומללה הזאת, אישה שמתקיימת מקצבת הביטוח הלאומי, כן, צריכה בכוחות עצמה ללכת ולעשות הסדר גם מול משרד עורכי הדין, גם מול תאגיד המים של חדרה, וגם מול ההוצאה לפועל, ורק אז אולי יוכל לישון קצת אוויר. אם הייתה עושה את ההסבר מול משרד עורכי הדין, הם היו כנראה מקבלים איזשהו שכר טרחה מזה, ואז היה שווה להם לעשות עיכוב. וכל עד הם לא קיבלו את שכר הטרחה, אז הם ממשיכים את ההליכים. זה לא יאמן הדבר הזה. עכשיו תראי, יש פה עוד דבר שהוא בלתי נתפס. התיק בהוצאה לפועל מנוהל בראשון לציון. אני מזכירה, מדובר במי חדרה. זאת אומרת, אנשים שחייבים גרים בחדרה, והתיק מנוהל בראשון לציון. זאת אומרת, בכל פעולה שצריך לעשות בתיק, צריך לנסוע לראשון לציון. מה יעשה אדם שאין לו אמצעים? או אדם שלא יכול, או אדם שאין לו יכולת התניידות, או אדם שמצבו הבריאותי לא מאפשר לו בכל פעם להגיע לראשון לציון. נכון, ואלה חלק וזה דבר שאתם רואים, זה דברים שאתם רואים באופן שוטף? זאת אומרת, זה מקרה חריג או שזה מקרה אופייני? אנחנו רואים באופן שוטף את זה שאנשים צריכים לנסוע לירושלים ולתל אביב כדי למסור מסמכים בהוצאה לפועל. אני לא מבינה למה הם לא יכולים ללכת להוצאה לפועל במקום מגוריהם ולמסור את זה שם. אבל החוק אומר שהם חייבים למסור את זה במקום שבו מתנהל התיק. אנחנו רואים את זה שוב ושוב, ואנחנו רואים שוב ושוב עיקולים שמוטלים על אנשים. גם אם אחר כך מתגלה שזה בטעות, עדיין הנזק נעשה, מכיוון שלאותה פונה שהגיעה אלינו לפני החג, אנחנו עזרנו לה והיא קיבלה בסופו של דבר את כספה, רק היא קיבלה את כספה ביום הראשון של חול המועד, כלומר, לחג עצמו זה לא עזר לה. כלומר, גם אם הנזק, גם אם ניתן לתקן חלק מהנזק, עדיין יש חלקים שלא ניתן לתקן, והם גורמים לנזקים מאוד מאוד משמעותיים לאנשים. אוקיי, בוא נגיד שלום לתומר מוסקוביץ', שהוא מנהל רשות האכיפה והגבייה. שלום וברכה. בוקר טוב. בוא נתייחס קודם כל למקרה הספציפי הזה, לא ברמה העקרונית, לא ברמה הספציפית של פרטי המקרה, אלא ברמה העקרונית של הצורך של חייבים להתנהל גם מולכם וגם מול אותו משרד עורכי דין, ויש כמה וכמה כאלה, שהם הגורם הכי אינטרסנטי, כן, והכי בעייתי בסיפור הזה. הם רוצים את שכר הטרחה שלהם. אז העובדות, כמו שמתראות,
האחרון לחלוטין, לחלוטין לא מדויקות, ובואו נשים את הדברים על דיוק. אגב, יש לי כאן את תגובת מאי חדרה, והעובדות מדויקות לחלוטין, הם מיישרים את הסיפור לגמרי. בחודש נובמבר 2014 ניתנה החלטה לצו תשלומים בתיק הוצאה לפועל בגין אי תשלום חוב של תושבת בסך 8,590 שקלים שנבע מצריכת מים. כמו כן, נקבע בהחלטה כי יעוכבו הליכי עיקול המשכורת, עיקול העו"ש ועיקול המיטלטלין, וניתנה לתאגיד הזכות להמשיך ולפעול ביתר ההליכים העומדים לרשותו, לרבות עיקול בבנק במטרה לאתר פקדונות או חסכונות. משהובא לידיעתנו כי העיקול שבוצע בבנק הוחל גם על העובר ושב, בניגוד להחלטה ולמטרת העיקול כאמור מלכתחילה, הוסר העיקול. התאגיד בוחן את נסיבות המקרה ויפעל בכל הכלים העומדים לרשותו למניעת הישנות מקרים דומים בעתיד. הם מודים בטעות. מה שאת אומרת בעצמך, שההחלטה הייתה, ההחלטה שרשמת אותה על הפועל הייתה, שברגע שהגברת עומדת בהסדר התשלומים שנקבע לה, העיקול על העו"ש, שזה העיקול שמפריע להתנהלות היומיומית, יוצב. אבל משרד עורכי הדין המשיך להקל את העו"ש. אז זה צריך לשאול את משרד עורכי הדין, אבל... לא, אני שואלת אותך, כי אתה מפעיל את משרד עורכי הדין. אני מה? אתה מפעיל אותם. ממש לא. מה זאת אומרת, מה זה משרד עורכי הדין? מי זה משרד עורכי הדין? משרד עורכי הדין של תאגיד מי חדרה של הזוכרים, אנחנו לא מפעילים. אבל אתם מפעילים עורכי הדין אחרים. לא, ממש לא. כלומר, עורכי הדין זה לא... רגע, אז בואו נבין את העניין הזה. רגע, זה חשוב. עורכי הדין תמיד מופעלים על ידי הגורמים שחייבים אליהם. אז אולי נעשה איזה דיון על כל הגורמים, כדי שעורכי הדין האלה יפסיקו לעבוד. שנייה, רגע, מה? סליחה, לא שמעתי את השאלה. אולי הגיע כאן למחשבה, כן? אמיתית. בין כל... הרי אתם בעצם זרוע שמישהו כמו תאגיד חדרה או עיריית תל אביב או כל גוף אחר שרוצה שהחוב יוחזר לו, הם משתמשים בכם בשביל להחזיר את החוב, נכון? בוודאי, כמו שמשתמשים בבית משפט. אנחנו זרוע של... יפה, אוקיי. כמו הנהלת בתי המשפט. מה תפקידם של עורכי הדין בסיפור הזה? לייצג את הזוכים. כמו שבן אדם מגיש תביעה בבית משפט, הוא יכול להיות... אבל יש להם אתכם, למה הם צריכים גם את עורכי הדין? אז בדיוק כמו שתגידי, למה בן אדם הולך לעורך דין להגיש כתב תביעה, ויש לו את בית המשפט? לא, זה לא נכון, זה לא נכון, כי אתה גוף של המדינה, אוקיי? גם בית משפט זה גוף של המדינה. כלומר, יש להם גם את עורכי הדין וגם את ההוצאה לפועל? לא, יש להם את ההוצאה לפועל, מי שפועל מול... בואו נעשה פה סדר בדברים האלה, במיוחד כשמדובר ברשויות מקומיות. קודם כל, בהוצאה לפועל, אנשים רשאים להיות מיוצגים בעורכי דין, גם זוכים וגם חייבים, כמו שהם רשאים... כן, אבל למרבית האנשים שאנחנו מדברים עליהם, אין יכולת להיות מצויגים על עורכי דין. נכון, אבל עדיין זה עדיין לא מונע את הזוכה, זה זכות מהזוכה להיות מיוצג על ידי עורך דין. וכך אתה מנציח את זה שהוא חזק והוא חלש, אתה יודע, שמנצלים את החלשים. זה נכון, אבל בטח לא הייתי רוצה שאנחנו נמנע מהאנשים להיות מיוצגים, אם כי יש מה שנקרא מסלול מקוצר, וגם על זה מדבר מבקר המדינה, בחובות קטנים של עד 10,000 שקל, אנשים יכולים לפעול ישירות בהוצאה לפועל, בלי להפעיל בכלל עורכי דין, ואנחנו עושים עבורם את כל העבודה, עבור הזוכים וגם עבור החייבים. אתה כל הזמן מדבר על הזוכים, אתה מבין שהמפסיד בצד השני הזה זה דור הכהן שחיה מקצבת ביטוח לאומי? אבל אם נדבר שוב על אותה גבר, כמו שאת יודעת, ההחלטה שברגע שהוצאה לעיכול אמרו לה, שברגע שהיא מבצעת את התשלום הראשון, היא צריכה להגיש בקשה לבטל את העיכול, והיא לא עשתה את זה ברגע שהיא עשתה את זה, העיכול בוטל. וגם לגבי העניין הכללי של ההליכה לראשון. מאיפה היא אמורה לדעת את זה? בדיוק. זה נאמר לה בהחלטה. רגע, בוא נאפשר לרב אשר להתייחס, כי היא הייתה בסיפור הזה. רגע, אבל שנייה, בואו נשלים עוד משפט אחד לגבי העניין של... לא, אני רוצה לדעת מה קרה במקרה הספציפי הזה, כי אפשר ללמוד ממנו הרבה, כן. נכון. ההתנהלות מול ההוצאה לפועל היא מאוד מאוד לא פשוטה. למלא טפסים זה לא דבר שאדם סביר יכול לעשות ללא עזרה. צריך פה איזושהי עזרה. עכשיו, מה עושים אנשים שאין להם מרכז זכויות ללכת אליו, שאין להם מי שיעשה את זה? לא, אמר לך תומר מוסקוביץ, שיקחו ייצוג, שיקחו עורך דין. ברור שהם לא לוקחים, אין להם כסף לקחת. סליחה, זה לא מה שאמרתי, אמרתי שהם רשאים לקחת ייצוג, אבל זה נוסף לזה, בכל הלשכות יש עמדות של מתנדבים שמסבירים בחינם. גם הפקידים של עובדי רשות האכיפה והגבייה, ברגע שמגיעים אליהם, הם מסבירים, עוזרים ומנגישים את המידע, גם מוקד המידע. תומר, כמה מיוצגים? מה שורה החייבים המיוצגים? שיעור החייבים המיוצגים הוא מאוד מאוד נמוך. למה? כמה? 8%, כן אותי אם אני טועה. כן, אבל אין לך... יאללה, אז מכאן מתחילות הבעיות. לא, זה גם מאוד הגיוני, זה שיעור החוב... 50% מהחובות בהוצאה לפועל הוא חובות של פחות מ-5,000 שקל, את זה אנשים לא יודעים. וכאשר זוכן לפתח 2,000 תיקים או 10,000 תיקים, כמו כביש 6, או חברות תקשורת או בנקים, הגיוני שהוא ייקח עורך דין. כאשר בן אדם מקבל הוצאה לפועל 5,000 שקל, לא סביר שהוא ייקח עורך דין, הוא כמובן רשאי לעשות את זה, ואנחנו לא נמנע את זה ממנו. יתרה מזה, מי שלא רוצה לקחת עורך דין, או דרך עורך דין פרטי, או דרך הסיוע המשפטי, הוא יכול לפנות אלינו, ואנחנו נעמיד לרשותו עמדות מתנדבים שפועלות אצלנו, עמותות חברתיות שפועלות
כמו אחת העמותות שאת כרגע מראיינת את הנציגה שלה. כן, אתה מבין אבל שהעמותה הזאת נולדה, העמותה הזאת נולדה בגלל שאתם לא מתפקדים בהקשר הזה. לא, ממש לא עניין שלא מתפקדים, אני ממש לא, אני מוכן לפיצוי, ממש לא מתפקדים. אנחנו עומדים... מה זאת אומרת, אם רק 8% מיוצגים, כן, ואם אנחנו רואים את דוח מבקר המדינה, אז כנראה שמשהו לא עובד? לא, זה ממש לא נכון. 8% יש, בגלל שרוב החובות הן קטנים, אנשים יש במדינת ישראל סיוע משפטי. כל מי שזכאי לקבל סיוע משפטי, הרבה מאוד אנשים מקבלים בהוצאה לפועל סיוע מהסיוע המשפטי. מדינת ישראל מעמידה, אני לא יודעת על בסיס מה אתה אומר הזה שהרבה מאוד אנשים מקבלים סיוע משפטי, אבל מרבית האנשים לא מקבלים סיוע משפטי. מרבית האנשים תובעים או מול ההוצאה לפועל או מול הליכים משפטיים אחרים, ורק אם יש להם מזל ובמקרה הם הגיעו למרכז זכויות כזה או אחר או לקליניקה משפטית בהתנדבות, רק זה המיעוט של המקרים שמקבלים את הסיוע המשפטי. לא במקרה וממש לא המיעוט. אז רגע, אתה יודע מה? הרב אשר יודעת להגיד יותר טוב ממני. הרב אשר, יש יותר מיוצגים או פחות? תבואי ותראי לי לשכת הוצאה לפועל אחת שאין בה עמדת מתנדבים. אחת. זה מצוין שיש עמדות של מתנדבים בלשכות ההוצאה לפועל. אם כי גם פה אנחנו נתקלנו כמה וכמה פעמים בטעויות שנעשו על ידי מתנדבים שהכניסו אדם לצרות עוד יותר גדולות. בטעויות במילוי הטפסים, יכול להיות שזה היה שאלה היו כמה מקרים נקודתיים. זה היה יותר ממקרה אחד שנעשו בו טעויות. אני חושבת שהקושי מתחיל בזה שברגע שאדם מקבל הודעה על עיכול או על איזשהו הליך שנפתח נגדו, אין לו שם, לא מצוין שם בתחתית המכתב, אתה יכול לפנות לסיוע המשפטי, לעזרה. לא מצוין שם, אנשים לא יודעים מה קורה פה בכלל. אדם מקבל מכתב שאומר שיש לו עיכול. מה הוא עושה עם זה? איך הוא מתנהל מול זה? אנשים פשוט לא יודעים, הם לא יודעים מה... בוא נאפשר לתום עמוס לענות. במקרה כזה, אנשים פשוט צריכים להגיע ללשכת ההוצאה לפועל, והם יקבלו את כל ההסבר בשפה פשוטה ושווה לכל... ואם היא גרה בחדרה ובכל פעם היא צריכה לנסוע לראשון לציון? לא, אז היא לא. כבר מזה למעלה משנה פועלת לרשות ההוצאה לפועל, והרשות האכיפה והגבייה, מערכת מחשב שהפכה את כל הלשכות ללשכה אחת, וממש בחודשים האחרונים אנחנו גם שינינו את כל התהליך, והיום בצורה הדרגתית אפשר להגיש כל בקשה, קודם כל אפשר להיכנס בכלל מהבית. מי שיש לו גישה למחשב יכול לקבל סיסמה ולהיכנס ולראות את כל התיק שלו ישירות מהבית שלו. אבל אם הוא צריך להגיע... ומי שאין לו? לא, אז הוא יכול להגיע לכל לשכה היום. אומר, כרגע אתם בתהליך הדרגתי לבקשות הגדולות, אבל תוך זמן קצר אפשר להגיע לכל לשכה, כך שבעצם לא תהיה משמעות בכלל לאיפה נפתח התיק. מתי זה יקרה? זה כבר קרה או ש... זה כבר קורה לגבי בקשות לביטול הליך, שזה הבקשות המציפות ביותר, אותו עיכול נגיד שהוטל עליך ואתה רוצה לבטל אותו, אתה יכול להגיש את הבקשה היום בכל לשכה. בין אם התיק מתנהל בקרית שמונה, אתה יכול להגיש את הבקשה באילת, והיא תוקלד מיד ותופל כאילו היא שם במקום שבו התיק מתנהל, כך שהבעיה הזאת נפתרה. גם בעיית אותם טעויות כמו שהכתב... בוא נדבר על 40% את התיקים שבהם היו טעויות על פי דוח מבקר המדינה. אז בניגוד למה שהכתב אמר מקודם, ה-40% זה לא טעויות שהשפיעו על הריבית. הרוב המכריע של טעויות זה טעויות שפה לא צורף איזשהו טופס, לא טעויות של שינוי הריבית. טעויות של שינוי הריבית היו אכן שתי טעויות. אתה אומר, 175,000 תיקים על פי דוח מבקר המדינה, 175,000 תיקי חוב לרשויות מקומיות, הייתה בהם ריבית גבוהה מהמותר. נכון, הרשויות המקומיות זה נקודה שתכף נגיע אליה, אבל זה לא... לא, אז בוא נתייחס לזה, 175,000 תיקים, זה 175,000, זה משפחות או אנשים. אז שנייה, מכל דוח מבקר המדינה, הנושא היחיד שבו באמת נעשה טעות שהשפיעה על אנשים ממש שהם שילמו ובאמת שילמו כסף, זה הנושא של הרשויות המקומיות. אם תקראו את דוח מבקר המדינה, תראו שהטענה בנושא הזה בכלל לא מופנית לרשות האכיפה והגבייה, מופנית למשרד הפנים ולרשויות המקומיות. כי החוק שונה, הריבית המקסימלית שמותר לרשויות המקומיות לגבות שונתה, ועורכי הדין לא עדכנו את ההוצאה לפועל, והמשיכו לפעול לפי ריבית קודמת. אבל למה עורכי הדין צריכים לעדכן את ההוצאה לפועל? מערכת מחשב מסודרת לדבר הזה. לא, זה לא קיים בשום מקום, אנחנו לא יכולים להתעדכן בחובות הכללים, לא בהוצאות הרגילות שלו. בדרך אגב, אנחנו גילינו את זה ביוזמתנו. אז ריבית שנקבעת בחוק, תומר, זה לא סתם. יש ריבית, יש תקרה בחוק. נכון, אבל זה לא ריבית בחוק פסיקת ריבית והצמדה,
זה לא שהיא מנוהלת על ידי ההוצאה לפועל, עורכי הדין פתחו את זה, אכן הייתה פה טעות לא שלנו, של משרד הפנים, אנחנו גילינו את זה לפני דוח מבקרת המדינה, אנחנו פעלנו ביוזמתנו לתקן את כל החוק, והביקורת בעניין הזה שמבקרת המדינה לא מופנית כלפינו. יש לי שאלה עקרונית אליך, תומר מוסקוביץ'. זו באמת הבעיה העקרונית. יש, מההיכרות שלך ואיך שהדברים מתנהלים, אני רוצה לחזור לסוגיית עורכי הדין. אמרת כאן על הזכות של כל גוף להיות מיוצג, וזה הכל טוב ויפה. אבל האם לדעתך, האופן שבו מתנהלים היום משרדי עורכי הדין, שמייצגים את העיריות, את תאגידי המים, את הגופים הממשלתיים מול החייבים, היא התנהלות ראויה, מוסרית, התנהלות שמדינה יכולה להרשות לעצמה, שזה מה שמייצג אותה מול אזרחים? ברוב המכריע של המקרים כן, יש מקרים שלא, שרק לא מתפרסם בגלובס, התפרסם בגלובס כתבה גדולה על מחקר שנעשה בעניין הזה. בכל מערכת שעובדת יש טעויות, אנחנו אפשרנו. האם אתה משוכנע שבמרבית המקרים הם לא ולא בדיוק להפך? האם זה לא ברגע שלקחת משרד עורכי דין, שהאינטרס שלו זה שכר הטרחה שלו, האינטרס שלו זה לא להחזיר, כן, את החוב לעירייה, שזה מה שאולי צריך לעניין גם את כולנו כאזרחים, כי באמת אין סיבה שהעיריות לא יקבלו את הכסף שמגיע להם, וזה המיסים של כולנו. אבל כאן יש משרד עורכי דין שהאינטרס שלו זה לגזור קופון, להשאיר את כיסו. גם מבחינת ניתוח כלכלי, הניתוח הזה הוא שדוי, כדי שהאינטרס של עורכי הדין זה שימשיכו להעסיק אותו. ואם העירייה תראה שהעובדים דואג רק לשכר הטרחה שלו ולא... אבל עובדה שזה קורה שנים. זה קורה. לא נעים לי להגיד לך, זה גם קרה ברשות השידור, שנים, עד שמישהו יתערב ויפסיק את זה. זה הקטסטרופה מה שקרה פה. לא, רשות השידור זה משהו אחר לגמרי, זה לא בכלל לא דרך ההוצאה לפועל, זה דרך פקודת המיסים גבייה. לא, זה היה משרד עורכי דין, כן, משרד עורכי דין. אבל זה פעל את ההוצאה לפועל, פעל במסגרת פקודת המיסים גבייה. זה משהו אחר לגמרי. אבל אני מדברת על עניין עקרוני של משרדי עורכי דין שפועלים למען השארת כיסם. אני לא... ואני שואלת אותך כמי שנמצא ברשות המיסים והגבייה, כן, ואתם חלק מהמערכת הזאת, מה דעתך על זה? כתחושה, לא עשינו מחקר סטטיסטי על העניין הזה, כתחושה שלי, הרוב המכריע של עורכי הדין מתנהלים נכון לטובת הלקוחות שלהם במסירות ובהגינות. יש גם מצבים שדילים גם פעולות שצריך לקרות, אבל זה לא בסמכותנו לחלוטין. אנחנו בכל מקרה אתה רוצה להתייחס לעניין הזה של עורכי הדין? כן, אני חושב שהניסיון הזה לפתור מאחריות לגבי התפקיד של עורכי הדין הוא פשוט, אני עמום. ההוצאה לפועל עובדת יחד עם עורכי הדין בצורה סימביוזית וככה גם אמור להיות, אבל לכם בהוצאה לפועל יש אחריות על תפקוד עורכי הדין. יותר מזה, יש לכם גם אחריות להגיד פה שכר טרחה גבוה מדי ואולי גם לשנות תקנות או ליזום שינוי תקנות. טוב שנגעת בנקודה הזאת, שכר טרחה לא נקבע על ידינו, נקבע על ידי התקנות, ואנחנו לכן בהחלט בוחנים את השאלה הזאת. המסלול המקוצר נועד בין היתר כדי לפתור את ה... או לפחות להפחית את העניין הזה, אבל אנחנו לא פועלים בסימביוזה ואנחנו לא אחראים על פעולת עורכי הדין, זה גם לא נטען בשום מקום. ברור שאתם פועלים. אם אתה אומר לי שעורכי הדין צריכים לעדכן אתכם על הריבית הנכונה על חוב רשות המקומיות, אז אתם עובדים בסימביוזה, אין לי אפשרות אחרת. מה זאת אומרת? וזה בסדר גם, ככה זה אמור להיות. אבל אתם צריכים לקחת אחריות, אתם לא חד-סטרית. אתם רשות ממשלתית שבאותה מידה שתפקידה הוא לגבות את החוב, וטוב שכך, תפקידה הוא גם לעבוד בהיגיון ובנאמר אפילו רחמנות כלפי החייבים. אז בדיוק בגלל זה, כאשר אנחנו גילינו את הטעות של משרד עורכי הדין של הרשויות המקומיות, אנחנו ביוזמתנו תיקנו, ברור שאנחנו לקחנו אחריות ועשינו את זה, אבל בסופו של דבר, הפעולה, הטעות הראשונית לא הייתה שלנו, אנחנו גילינו את זה ביוזמתנו תיקנו. ובעזרת מי, ובגלל מי גם תיקנתם, אומנם לא בקדנציה שלך, תיקנתם אחורה את הריבית הגבוהה שעורכי הדין של הבנקים גבו, רק בגלל תחקיר עיתונאי של גל גנבאי. רגע, אנחנו נעצור את זה כי יש לנו עדכון חצי ואחרי זה אנחנו לצערי צריכים להתחיל לסיים למרות שזה מאוד מעניין, אז ככה תתכנסו למשפטי סיכום של כל אחד מכם, אנחנו נלך לעדכון החצי, תכף נחזור אליכם. תומר מוסקוביץ' הוא מנהל רשות האכיפה והגבייה, עם הרב סיגל אשר מנהלת מרכז זכויות של רבנים למען זכויות אדם בחדרה, ועם מיקי פלט כתב כלכליסט, ואומר כאן תומר מוסקוביץ', ואנחנו מקבלים תוך כדי שידור מוסקוביץ' המון תגובות של אנשים שאומרים על מה הוא מדבר בכלל, הרי הוצאה לפועל והעורכי דין עובדים יד ביד, העורך דין אומר להוצאה לפועל לכו תעקלו מחר את כל הנכסים של הבן אדם כי הוא חייב, אתם פועלים קשורים אחד לשני, אתם בעצם שותפים כדי להביא לגביית החוב, וכל הניסיון לומר שאתם לא קשורים אליהם הוא הצגה.
זה שאלה או אמירה או תגובה? אני אומרת לך את מה שמאזיננו, אני עושה סיכום של כמה וכמה תגובות שהגיעו ממאזינים. מאזיניכם במקרה הזה לא מדייקים. תראה, זה מה שהם עוברים. אוקיי, אז אני אומר לך את האמת, אבל זה בדיוק כמו להגיד שבית המשפט... זאת האמת שלהם. בסדר, זה בדיוק כמו להגיד שבית המשפט לא יבין סיביוזה עם הטובים. אנחנו מבצעים פעולות לגביית חובות לטובת זוכים, בין אם הם מיוצגים ובין אם הם לא מיוצגים. כל הפעולות שלנו מנותרות על ידי גורמים שיפוטיים ברשות, שזה הרשמים. וההתנהלות של מרבית עורכי הדין לא מפריעה לך. היא נראית לך סבירה. זה לא שלא מפריע, לא, זה לא שלא מפריע. שאז אני אמרתי לך שלמיטב הבנתי ולא עשינו על זה מחקר מסודר. אולי כדאי. הרוב הגדול של עורכי הדין פועלים כנדרש. אנחנו לא הגוף שממונה על עורכי הדין, שזה שתשקעת עורכי הדין, ואנחנו מעבירים אליהם. אבל אולי ראוי, מכיוון שזה חלק שמשפיע מאוד על ההתנהלות של הוצאת הפועל, שכן תעשו מחקר בעניין הזה. יכול להיות, גם זו נקודה טובה, כרגע אנחנו בודקים דברים אחרים, אנחנו כן מפקחים על עורכי דין במסגרת מניעה לגבייה ממשלתית, אנחנו כן מפקחים על עורכי דין שגובים עבור הממשלה, ולפי התוצאות של המחקר הזה יכול להיות שיהיה מקום להרחיב אותו גם לדברים אחרים, בכל מקרה אנחנו עובדים בשיתוף פעולה שהיא מלשכת עורכי הדין, ואנחנו מעבירים אליהם את המידעים שאנחנו מקבלים על עורכי דין שסוחים, זה באמת המקרים המועטים והבודדים מאוד. טוב, רגע, אני רוצה להתייחסות של הרב סיגל אשר, כן. חובות צריך לשלם, זאת נקודת המוצא, אבל במקרה שסיפרתי לכם עליו קודם, משרד עורכי הדין דרש מהאישה לשלם תשלום חודשי של 750 שקלים, שזה משהו שהיא לא יכולה לעמוד בו. ברור שהיא הייתה חייבת פה לקבל עזרה, ואני מצפה שהמדינה, ובמקרה הזה רשות האכיפה והגבייה, תעזור לחייבים לשלם את החוב שלהם בצורה מכובדת, ולא תביא אותם למצבים מייאשים. אוקיי, משפט אחרון שלך, מיקי פלד. אני חושב שזה הזמן להקים נציבות תלונות של הציבור על ההוצאה לפועל. יש כל מיני חלקיקים של דבר כזה שקיימים כבר היום, אבל חלקם בתוך ההוצאה לפועל, חלקם רק על התנהגות של רשמים, שיהיה משהו גדול, מסודר, שלט ענק, בכניסה לכל סניף של ההוצאה לפועל, כדי שהציבור יוכל לפנות. אוקיי. אני מאוד מודה לשלושתכם. יש לנו מחלקה מיוחדת לטיפול בחייבים נזקקים, אנחנו מטפלים ועוזרים לחייבים נזקקים, ולגבי הציבור... איך מגיעים אליהם? איך מגיעים אליהם? כן. דרך שיפור לרשות האכיפה, גם למרכז המידע. לא. אין עכשיו, מה זה לפנות לרשות האכיפה? לא, למרכז המידע. 355-992. עוד פעם, מה המספר? כוכבית 355-992. 335-992. כוכבית 355-992. זה המרכז המידע של רשות האכיפה והגבייה, אפשר לקנות אליהם, יש מחלקה שתפקידה מסייע לחייבים שהם נזקקים באופן מיוחד, תפקיד הרשמים הוא באמת לאזן, ותפקיד כל ההוצאה לפועל הוא באמת לדאוג שאנשים ישלמו את חובותיהם רק ככל שהם מגיעים, ההסדרים יצאו לדרך ואנשים מקבלים יותר מלא מהחובות שלהם, חוק חדלות פירעון מעבר לאופק, התמונה הולכת ומשתפרת. מיקי, נראה לי שיש לנו משימה משותפת לבדוק איך הקו מידע הזה עובד. בסדר? סיכמנו? טוב, יאללה. אני מאוד מודה לשלושתכם, מיקי פלד, כלכליסט, הרב סיגל אשר, מנהלת מרכז הזכויות של רבנים למען זכויות אדם בחדרה, ותומר מוסקוביץ', מנהל רשות האכיפה והגבייה, תודה רבה שדיברתם איתנו, בוקר ובוקר טוב.